אז אני בחרתי בלוח גרפי של חברת טויון שמיועד לעבודות יצירה ועיצוב דיגיטלי. זה בעצם מכשיר שעובד יחד עם עט ומדמה פעולה יחסית טבעית של ציור כמו עט על דף. מתוך זה רציתי לבדוק איך משתמשים חדשים מבינים את אופן השימוש במכשיר רק דרך הרמיזה של הממשק, שזה בעצם המושג אפורדנס שלמדנו. חיברתי את הלוח למחשב ופתחתי קנבס נקי בפוטושופ. ביקשתי משלושת המשתמשים שאין להם ניסיון קודם עם לוח גרפי לבצע שתי פעולות פשוטות. אחת, לצייר לב בשני חלקים, ולאחר מכן לבצע פעולת undo, כלומר למחוק את הפעולה האחרונה רק באמצעות הלוח בלי להשתמש במקלדת. המטרה הייתה לראות איך הם מבינים את השימוש במכשיר מתוך הרמיזה של הממשק בלבד. קודם כל אפשר לראות שכאשר הרמיזה מבוססת על דימוי מוכר כמו עט ומשטח שמדמים בעצם ציור על דף, המשתמשים מבינים מיד מה לעשות בלי צורך בהסבר. לעומת זאת, כשאין רמיזה ברורה בעיצוב כמו במקרה של הכפתורים בלוח, המשתמשים לא יודעים מה כל כפתור עושה ופועלים בעיקר בניסוי וטעייה. בנוסף, גם כשיש רמיזה בסיסית כמו כפתור שנראה לחיץ, זה לא מספיק. הרמיזה צריכה להסביר גם מה יקרה אחרי הפעולה, לא רק שאפשר לבצע אותה.